שלום לכולם, כאן סקאי רויאל, והיום אני רוצה לדבר איתכם על הספינר. ברור שיש לי אחד. קודם כל זה הטרנד החדש, ואני לא מבין, לכולם יש, אבל נראה לי שגם יש מלא בארצות אחרות, אז יש גם ספינרים ממש מיוחדים שאני אוהב, והיום אני הכנתי ספינר. כן, היה לי את הגוף של הספינר, לאגרים ועוד לאגר לאמצע, וחבר שלי הולך להזמין לי 20 ספינרים, כאילו הולך להזמין לו 20 ספינרים, הוא הולך לי לתת לי איזה אחד, אז אני מתלבט לי איזה, ראיתי את התמונות שהוא שלח, אז פתאום ראיתי איזה ספינר שחור, לבן כזה. רציתי אותה כל כך. והוא רוצה משהו ממני. אמרתי, אוקיי, אבל לא עוד מעט, לא עכשיו. מתי שתיתן לי, אני אתן לך. זה כאילו דבר. אז הוא לא רצה את זה, אז לא היה בטוח אם הוא יביא לי את הספינר שרציתי, או שכן. אז אני אראה לכם את הספינר שהכנתי. אוקיי, זה הספינר שאני הכנתי. אני אראה לכם אותו, איך שהוא מסתובב. אוקיי, הנה. נכשל, אבל לא נורא. ככה הוא מסתובב. אפשר להעמיד על האצבע. הנה, אלו הלאגרים. אני אראה לכם איך נראה מבפנים. כאילו עיגול. אוקיי, ככה הוא נראה. והנה. רק שנייה. הנה. אוקיי. טוב, תודה שצפיתם. אני רוצה מאוד שתעשו לי סאב ולייק. טוב, אז יאללה ביי.